מבחינתי אין שום בעיה. כדאי תבואו, שיהיה לי מה לעשות, שאני לא אשתעמם. יש לימוד. מתי הלימוד מתחיל פה? 9:30? 10:30? טוב, אנחנו השבת, בעזרת השם יתברך, נמצאים בסוכה, בלי נדר ובעזרת השם. וכתוב ברבותינו, שאריזל, כך מביא, שהנכון הוא ליטול 4 מינים בתוך הסוכה. היום בימינו, ברוך הוא ברוך שמו, איכשור דרה, וכמעט לכל בית כנסת יש סוכה. אז שמסיימים את חזרת השעץ, יוצאים לסוכה, נוטלים שם 4 מינים, ואז מתחברים עניינים גבוהים על פי הקבלה. אז אני לא יודע, אבל ככה שמענו. אז מי שאין לו סוכה בבית הכנסת, הרי היום יש ברוך הוא ברוך שמו סוכות לבתי כנסיות. יש פה סוכה לבית הכנסת? הנה, גם פה יש, ברוך הוא ברוך שמו. אז אדם מתפלל, סיים קורבנות, פסוקי דזמרה, קריאת שמע, תפילת עמידה, חזרת השעץ, יוצאים כולם לסוכת בית הכנסת, מברכים שם על נטילת לולב, מנענעים בתוך הלולב, ונתחברו להם דברים גבוהים מאוד בתוך הסוכה. יש עומק בדבר הזה, קצת על דרך העבודה, שאנחנו נבין. כי סודות וקבלה ועניינים, נשאיר את זה לרחוב רש"י 28. אנחנו ברמה שלנו, במושגים שלנו, כתוב שבארבע מינים, כך מביא המדרש ויקרא רבה, יש את האתרוג שיש בו גם תורה וגם מצוות, גם טעם וגם ריח. יש את ההדסים, יש בהם ריח ואין בהם טעם. יש את הלולב, כפות תמרים, יש בו טעם אבל אין בו ריח. ויש את הערבה, אין בה לא זה ולא זה. אמר הקדוש ברוך הוא שזה דומה לארבע סוגים של אנשים שיש בעם ישראל. יש צדיקים שיש בהם גם טעם וגם ריח, זה האתרוג. יש שיש בהם תורה, אין בהם מצוות. יש שיש בהם מצוות ומעשים טובים, אין בהם תורה. ויש שאין בהם לא זה ולא זה. אז הכי מובחר שמכולם, האתרוג. למה לא מברכים על נטילת אתרוג? זה מצד הגובה? הגודל, ההדר זה פרי עץ הדר. פרי עץ הדר זה האתרוג ודאי. אני שואל למה? בוא נחבר אותם לאתרוג. תתנתק רגע ממה שאנחנו יודעים. עכשיו תדמי בנפשך שיש לנו אתרוג, והתורה ציוותה לקחת את האתרוג, לשים את ההדסים בצד ימין, ערבות בצד שמאל, שתי גומיות באמצע שיחזיק, ואת הלולב אנחנו מחברים משעת הברכה על נטילת אתרוג, מחברים את הלולב, מנענעים, מנתקים את הלולב חזרה, נגמר הסיפור. זה שאבותינו מחברים את זה ללולב, למה? אני שואל אם האתרוג הוא כל כך חשוב. פרי עץ הדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן. חזק וברוך. כלומר, האתרוג, מה הוא מסמל האתרוג? האתרוג מסמל את האדם הצדיק. והאדם הצדיק הוא לא יכול לסבול מציאות של רשע לידו. הוא לא יכול. הוא מבדיל את עצמו. אגב, זה ההבדל בין צדיק לבין קדוש. קדוש יכול להכיל בן אדם שהוא לא קדוש לידו. קדוש יכול להכיל גם רשע לידו. אנחנו לאלוקים קוראים הקדוש ברוך הוא, לא הצדיק ברוך הוא. קדוש יכול להכיל הפכים. מה זה קדוש? יוסף הצדיק, הוא היה קדוש. למה? הוא יכל להכיל דברים שהם מנוגדים לטבע. לכן מגיע עכשיו חג סוכות. בחג סוכות אנחנו צריכים לקחת כל מיני אנשים שיכול להיות שהם בהם לא תורה ולא מצוות, ולהכניס אותם לתוך הסוכה ולומר להם, דעו לכם אתם ואנחנו שווים. יבואו אלו ויכפרו על אלו. מה הכוונה? לפעמים יש לי ניצוץ קדושה בתל אביב,
אבל חכם אפרים, אם אני אלך לתל אביב, כנראה שאני יכול להתקל באיזה מראה נגעים, דברים לא נעימים, אז אני לא יודע מה לעשות. פתאום אני מקבל טלפון, על הקו דורון. דורון, מה נשמע? איפה אתה? אומר, אני סיימתי נסיעה עכשיו במונית בתל אביב, הורדתי בן אדם, השתבח שמו, לא ראיתי אפילו חצי מראה רע. שעליך שמירה מהשמיים, תעשה טובה. כתובת פלונית, אני צריך להביא ספר. וזה בדיוק איפה שאני נמצא, אני אביא לך. תודה רבה, להתראות. מה הוא עשה? הוא חיפר עליי. הוא אסף לי ניצוץ קדושה שלא יכולתי להגיע אליו. הוא עשה לי טובה. ככה זה בכל עם ישראל. זה נקרא מקבלין דן מן דן. זה מקבל מזה. כל אחד נותן משלו, ומתוך כולם נעשית מנגינה אחת שלמה. לכן הזהירה התורה מאוד, לא לזלזל בשום יהודי. כי אם הייתי שואל את איתרו עכשיו, איתרו תמיד עסוק, אתם מכירים אותו, תמיד עסוק. מתי הוא לא עסוק? אני רוצה לראות. אבל תשאלו אותו, חכם גדול ובקי, תשאלו אותו, איזה זרם נכון לפי האמת של התורה? מי הספרדים? האשכנזים הליטאים? האשכנזים החסידים? אולי חברי המזרחי? אולי מי שדתי לייט? אולי מתנחלים? בסוף מי יצליח לקופף את מי שהיא תהיה החברה שאליה מגיע משיח צדקנו? מה התשובה, חכם גבריאל? כולם נכונים. אף אחד לא יקופף אף אחד, ואני אסביר לכם איך זה יכול להיות. ככל ששכל האדם גדול יותר, ככה הוא יכול להכיל דברים נפרדים ושונים בתכלית. וככל שהוא קטן יותר, הוא יכול להכיל רק את עצמו. ילד קטן, שרק עכשיו התחיל את החיים, הכל שלי. הכל שלי. זה שלי. אבל יש לך ביד, אלו גם זה שלי. טוב, שתי ידיים עכשיו מלאות, מה עם זה? הוא לוקח, אוסף את זה, אומר, גם זה שלי. עכשיו מה עושים? יש עוד אחד. אז הוא מניח את זה, זה שלי, גם זה שלי. אין לו בעולמו אלא רק את עצמו. כשהוא גדל יותר, אז מלמדים אותו להכיל עוד בן אדם. כשהוא גדול יותר, הוא יכול להכיל גם אנשים שהם שונים לו. כשאדם גדול רוחנית, שהוא גדול מאוד במעלה, הוא מסוגל להכיל נפרדים ואפילו את מי ש... יוצא נגדו. זה החידוש של אלוקים בעולם. אלוקים מקיים אנשים שיוצאים נגדו יום ולילה. כי זה אלוקים, זה הדעת הכי גדולה שיכולה להיות. ודעו שזה לא פשוט. למה? כי לפעמים כדי להעמיד את הדת על תילה, אדם חייב לעשות דברים שהם כואבים. כמו שהיה מעשה נורא עם הגאון חידה. עכשיו בטח אתם שומעים סיפורים, כבר 50 שנה, 60 שנה, ודאי שמעתם את כל הסיפורים על הגאון החידה. אז גם אם שמעתם, תעמידו פנים כאילו לא שמעתם, שאני אתלהב. ואם לא שמעתם, ואם לא שמעתם, אז הרווחנו. טוב, מצווה בחזרת. מעשה נורא היה בגאון החידה, שהגיע אליו ידיעה. הגיע אליו ידיעה שהשוחט בטריפולי, הרב מסעוד חיון, זה היה השם שלו, שוחט בלי בדיקת ציפורין. הוא מסתכל על הסכין ושוחט. חייב לבדוק. תלת רוחתה תופרה בביסרה. שלוש רוחות, גם ציפורין, גם בשר. אז הוא שמע את זה, לשנה בישה פלגב דלבאי לקבולה למחש מי הבאי. לשון הרע אסור לקבל, אבל לחוש שלא מאכין לבלות וטריפות את עם ישראל. הגאון החידה יושב בליבורנו, הגיע אליו ידיעה הזאת שבטריפולי כך קורה, שלח מכתב לאחד מתלמידיו, אמר לו, כבודו ילך לבית המטבחיים, איפה ששוחט הרב מסעוד חיון, הוא קרא לו הרב, כי הוא לא יודע מה המצב באמת. הסתכל עם שני עדים נאמנים, האם הוא שוחט בלי בדיקת סכין עם ציפורן ובשר? ואם בשר לא נורא, בלי בשר גם טוב, העיקר שיבדוק עם ציפורן. שמעתי שבראייה, ואני ממאן להאמין, אומר גאון החידה. אבל החיות הכלל. אחרי תקופה הגיע אליו מכתב מתלמידו,
אמת נכון הדבר, נעשתה תועבה הזאת בישראל. אומר יום חמישי, זה הזמן של שוחטים לפני שבת, מגיעים כל השוחטים, מעמידים את הסכין, הוא עובר מסתכל, שחט, מסתכל, לא, יש פגימה, לך תשחיז, ככה. ואחרי שהוא בודק, נגבר, שוחטים. שלח הגאון חידה במקום. כתב לרב מסעוד חיון, הגיע לאוזני שמועה מחרידה שכבודו לא בודק את הסכין בציפורן, ולכן אני מבקש מכבודו להשעות את עצמו ולא לשחוט יותר. ככה הוא שלח לו מכתב. הגיע המכתב, רבי מסעוד חיון עזב את בית המטבחיים, ישב בביתו. הגיעו כל השוחטים, יום חמישי, תכף שבת, לא נמצא. איפה הוא? אמרו בבית. תלכו לבית, אמר להם, אני לא יכול, תראו, קיבלתי מכתב מהגאון חידה. גאון הגאונים, כתב לי שאסור לי לשחוט, אני לא יכול לראות סכינים. מה אנחנו נעשה? שבת עכשיו נפסיד כסף? הלכו לדיינים. אמרו הדיינים, אין לנו מומחה כמו רבי מסעוד. הלכו אליו. הראה להם, הגאון חידה כך כתב. אני לא יוצא נגד הגאון חידה. טוב, העמידו מיד מישהו אחר במקומו, בדק את הסכינים ושחטו. יום ראשון, חיכה לאונייה שיוצאת לליבורנו ונסע, רבי מסעוד חיון נסע לליבורנו. הגיע לשם, שעה כמה ימים בעיר, איפה הגאון חידה, הראו לו, נכנס לבית מדרשו, ישב שם בערב שבת. התפלל איתם, נגמרה התפילה, הגאון חידה ניגש אליו, אמר לו, לפי הבגדים של כבודו, ניכר שהוא זר פה. אמר, כן, ברוך השם, אורח, אולי תזכה אותי לבוא להתארח אצלי. אני זוכר הגאון רבי חיים בן עטר מורי ורבי היה מחזר אחרי אורחים בכל מועד וכל שבת אפילו. אמר לו בשמחה. טוב, הגיע. בדרך הם הולכים, שואל אותו הגאון חידה, רבנו יודע ללמוד משהו בתורה, פשט, רמז, דרש, סוד? אמר לו, אני יודע בקושי להתפלל. אמר לו, גם טוב, ישראל כולם כשרים, אמר לו הגאון חידה. ישבו, אכלו, שתו, הגאון חידה אמר דברי תורה, שר שירי שבת, במסעות חיון, לא יודע כלום. טוב, אמר לו, איפה כבודו מתאכסן יום ראשון, שני? אמר לו, האמת אין לי איפה, אם לא מפריע שאני אשאר פה בינתיים, אני אשמח, אני אשלם. אמר לו, אל תשלם. השם זיכה אותי שיש לי אורח, כבוד, שב. הלך איתו לתפילות, חוזר, רואה הגאון חידה, גברה רבה בישראל. יום חמישי, מגיעים כולם לגאון חידה. כל השוחטים, מרים לו את הסכינים, שוחטי ליבורנו. הסתכל לגאון חידה, עשה בדיקה, תלת רוחתה, תופרה וביסרה, אמרנו, נכון? עשה בדיקה, העביר גם לשוחט השני, תעשה גם אתה בדיקה, בדק. מצוין, אמר האורח, אפשר גם להסתכל, כן? קחו את הסכין, הוא הסתכל, אמר, אני לא יודע, אני לא מבין בתורה, אבל עד כמה שאני זוכר, אסור לשחוט אם יש פגימה בסכין. אמר לו, חס ושלום, איזה פגימה? אמר, יש פגימה בסכין, כבודו הסתכל. ככה גאון חידה, מעביר את הציפורן, הייתה פגימה דקה מן הדקה, בקושי מרגישים אותה. אמר, אמת, הוא אמר. העביר גם לשוחט השני, בדק אמת הדבר. אמר, יש חייז אחזיר. בדק הגאון חידה, אמר, טוב, טוב. הביאו לו, הסתכל, מחילה, יש פגימה בסכין. איפה? והנה פה למטה. העבירו עוד פעם, בדק, הגאון חידה השתומם. בפעם השלישית שהביאו את הסכין, הוא הסתכל, אמר, הסכין הזאת טובה. החזיר לו. אמר לו, אני גוזר עליך בכוח התורה שתגיד לי האם אתה רבי מסעוד חיון מטריפולי. אמר לו, אמת אני הוא. אמר לו הגאון חידה, אני השעיתי אותך כי קיבלתי עליך דיבורים וזה היה אמת, ואני עומד פה עכשיו וכותב לך כתב סמיכה שכבודו יכול גם לשחוט וגם לבדוק וימשיך, אבל כדי שלא ילמדו ממנו אחרים שלא זכו לגאונות הזאתי, אני מבקש שכבודו יישבע לי שיעשה את הבדיקה שלו עם העין, אבל יעביר גם את הציפורן כדי ללמד את האנשים איך צריך לעשות. וקיבל עליו מנשקו הגאון חידה ואמר, השתבח שמו בורא עולם, איזה דברים נתן בעולם, שאדם עם העין שלו
יכול לראות סכין פגומה או לא פגומה, מה שלא הרגישו בציפורן, ואז שילחו לביתו בכבוד גדול. וזה ללמד כמה צריך להיזהר. יהודי צריך להעמיד את הדת על תילה, אבל לא לפסול. מה אמר כבודו? אז זה, גם אם כן, שהיו רואים כל מיני, יש, שעל הסכינים שלהם היו עושים כל מיני דברים. יש הרב יהודה מוצפי עליו השלום. אני ראיתי אותו. אבל זה העניינים. כאן זה גדר הלכתי. יגיד, אני לא רואה יוד כבב כעל הסכין. טוב, זה מי שיש לו עיניים רוחניות. אדם מטייל היום ברחובות, קצת קשה שהעיניים יישארו רוחניות. הלוואי וכן. אבל הוכיח בזה הגאון חידה שאנחנו לא פוסלים בן אדם סתם. גם כשהגדר ההלכתי, בכבוד גדול, תעשה בדיקה, יש עדים שהעידו, תיזהר מלהכשיל את עם ישראל. בסופו של דבר, אם יש הוכחות אחרות, חוזר בו. ללמדנו. זוכר את הסיפור הזה, שמעת אותו 100 פעם. על הגאון חידה זה רק ללמד, וזה כדי לומר לנו, מגיע חג סוכות, 7 ימים, ביום הראשון אברהם אבינו, מחר בלילה בעזרת השם. מה הייתה מידתו של אברהם? חסד. הכנסת אורחים זה חלק מזה. אברהם אבינו הצליח לבקש מהקדוש ברוך הוא, לו ישמעאל יחיה לפניך. אומר הזוהר, אוי לנו על אותו היום שביקש אברהם לו ישמעאל יחיה לפניך. שבבקשה הזאת הוא נתן לישמעאל אריכות ימים, תוקף, העמדה. הם לא יגיעו לרמה של ישמעאל, אבל ההורים כבר לא יוכלו ויגידו מעצמם, גרש האמה הזאת ואת בנה, לא רוצים את הילד הזה בבית. אומר אברהם אבינו, תזכור שאני לא גירשתי את ישמעאל מהבית. אפילו על ישמעאל ביקשתי, קל וחומר על יצחק אבינו. מחר בלילה כשאדם בסוכה בעזרת השם, אכל ושבע ודשן ופנה ללמוד תורה, לשיר שירים, תבקש מבני הבית. זה הזמן, אברהם אבינו בא לפה. תאמרו לו שיעתיר לפני הקדוש ברוך הוא שנזכה להיות רודפי חסד. מה השם אלוקיך דורש מעמך, כי מעשות משפט ואהבת חסד. מה זה אהבת חסד? זה לרדוף אחרי השכנים שלא עושים סוכה ולומר להם, עד שאתה לא בא אני לא עושה קידוש. כמו שמולה רחמים עושה, תרים את היד שידעו מי זה, ילמדו לך, תרים את היד, מה אתה מתבייש? דברים חיוביים. מולה דודוף, אתה הכרת את האבא שלו? בבקשה. הוא היה מתפלל פה. נו, איך אני אומר? גם הוא היה מתפלל פה שעה קטן. גם עכשיו הוא כזה קטן, הוא עוד לא גדל הרבה. הוא לא גדל כזה הרבה, רק יש לו שם עסקים ענפים. יש לו שכן בן 80, לצערנו. הוא מנותק מהתורה והמצוות אולי 70 שנה. ממש. אני התוודעתי אליו שהוא בא להתלונן אצלי שהילדים הקטנים שרטו לו את השברולט אימפלה השחורה שלו. אמרתי לו, כמה עולה נשלם? ילדים קטנים עשו נזק, בסדר? אתה לא חייב לשאת בתוצאות שיש פה בית כנסת ליד וילדים השתוללו. אמר, אין להם כסף, ישלם על זה, זה הרבה כסף. טוב. שוחחנו קצת, כן, אבל הוא לא יבין עכשיו מה זה פגיעתן רעה. בסדר, אבל השם לא סתם שלח אותו. מצאתי איזה קר נרחב לפתוח איתו בשיחה. התחלתי לדבר איתו. תודה רבה לך, אמרתי לו, שבזכות ההערה שלך עכשיו אני אשגיח שהילדים לא ירוצו לכביש עם קורקינט, עם זה, זה. ודאי. אז הוא שמח שאני נתתי לו ככה קרדיט טוב. אמרתי לו שהוא מוזמן תמיד, אמר לו, אני
בית כנסת מרחוק. אז הבנתי שהוא נכווה בילדותו, בסדר, אין בעיה. אז כל בוקר הוא היה עושה הליכה, אני רואה אותו. בוקר טוב, אמרתי לו, אני שמח, השם בדח לי את היום טוב לראות אותך על הבוקר, איך אני שמח. את קרב החגים, שנה שעברה, אמרתי לו, ראש השנה, אני בא אליך לתקוע בשופר. אפשר? טוב, בסדר. בסדר, בסדר, שלחתי את רחמים, תוודא שזה נכון. היו באמצע לאכול, אמרתי לו, בסדר, שיבוא. אחרי עשרות שנים, הוא שמע שופר עוד פעם. שנה הזאתי, עוד פעם עדינו עליו, שופר. אז זה רחמים, הוא שכן שלו. אמר לו היום, אני לא בא לסוכה. כל שנה הוא מזמין אותו. אמר לו, אם אתה לא בא, אני לא עושה קידוש. אנחנו נשב כולנו פה, שני מניינים נחכה. עד שאתה תרד. אני סוגר את הבית, אבל אני אוריד אותך עם הפיג'מה. למה? להראות לו, אני רוצה אותך, אתה אהוב, אתה חשוב. הדבר הזה, זה שעשועים גדולים לפני הקדוש ברוך הוא, לחזיר אחרי נשמה כזו. מי יודע איזה מצוות הוא עושה? מסכן, הוא לא קרוב לתורה. שם יחזיר אותו בתשובה. הוא רואה את רחמים, אולי נוסע רגע לרופא שיניים באבו גוש. שבת, רופא שיניים עכשיו. מסכן רחוק. אבל עוד אור של סוכה, ועוד הארת פנים, ועוד אור של תקיעת שופר. עוד דבר ועוד דבר, לאט לאט, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. ככה המדרש אומר, כשאברהם אבינו האכיל אדם בן 100 כמה שבועות, לאחר מכן בא לשלם לפני שהוא הולך, אמר לו אל תשלם, רק תברך את אלוקים. הוא הביא את האוכל, אמר לא מברך את אלוקים, אתה רוצה את העבודה זרה שלו, להבדיל. אמר לו לא, את אלוקים לא רוצה. אמר לא רוצה, חצוף, לך מפה. הלך. הוא הלך, הקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם. מה אמר לו? 100 שנה אני ממתין לזקן הזה שיחזור אליי. 100 שנה אני סובלני איתו, ואתה יעפת אותו ככה מהר. אוי, לא ידעתי, אבל הוא דיבר נגדך, אומר, אני יודע. רץ אברהם, אבינו מהר, ואמר לו, בוא, בוא, תהיה אצלי עוד קצת. לא, לא רוצה, אתה אחרי זה מכריח אותי לברך כפייה דתית. לא רוצה. אמר לו, תבוא בלי כלום, אל תברך. ובא, התאכסן אצלו עוד תקופה גדולה. לאט לאט אברהם אבינו נכנס לליבו וריכך אותו עד שהסכים בעצמו להתגייר. ואתה זורק אותו ככה מהר. חיש גז. אז זה בעיה קשה. אני מבין מה שאתה אומר. אתה מבין מה הוא אומר? זה אפרים, מילים מתחיל לדבר, מילים גבוהות. פה חשבתי, פה אני בדרווישייה, דרווישים כמוני, אקטיבי, פסיבי, לא יודע מה זה המילים האלה, דבר איתי עממי. מה הוא אומר? אני גם לא יצרק, תתרגם לי מה הוא אומר. חכם כהן, כן, יושבים בשקט. אומר, יש מי שעושה בעיות? אלה יותר טובים מאלה שלא עושים בעיות. אני אסביר לך, אתה שאלת? אם אתה שאלת, אני אענה בלי נדר. לא מליבי אני אומר לך. היה הגאון רבי אהרון קורח, קראו אותו, רוקח. כן? רוקח. בלז. קודש הקודשים. הוא אמר, פושעים הם נוראים, אבל הם הרבה יותר טובים מאלה שיושבים ולא עושים כלום. הם לפחות זזים לאיזה כיוון, הם פועלים, הם מבינים אשר ברא אלוהים לעשות, זה העולם הזה. לא לשבת ככה, לחכות שהעולם יעבור עליי. הם מבינים, צריך להזיז פה משהו. הם לא בכיוון, תכוון אותם לכיוון הנכון, הם יהפכו את העולם לכיוון שלך. נניח שבאמת אני לא שמעתי חדשות, אבל כל מקום שהגעתי ראיתי שאנשים גועשים לספר לי, שמעת, שמעת, לא שמעתי, וגם לא מעניין אותי חדשות. למה? לא כי לא מעניין אותי עם ישראל, כי את רוב התורה עוד לא למדתי בכלל. איך יש לי זמן להכניס פה למחשב
שיתפוס לי תאים אפורים, כל מיני דברים שאין לי בהם שום עניין. תרבה אור, החושך הם אלה יתגרש. אבל הבנתי מהם, בכללי, לא יודע אם באמת ככה זה היה, שכנראה זה בית כנסת, ועשו שם בלגן. אנשים באו עשו בלגן. בסדר. מה אתה אומר? מה אני אומר? אני אומר דבר אחד, שדווקא אלה המהפכנים, אלה הנוראים כביכול, אלה עם האלוקות הכי גדולה שיש בפנים. הם בכלל לא מכירים את אלוקים, איך יבעטו בו? מה הוא שונא? את אלוקים או את הדתיים? עוד פעם, אין דבר כזה דת. בוא לא נתבלבל. יש אלוקים ויש אותנו שאנחנו טוענים להיות אלו ששומרי תורה ומצוות. זה נקרא כאילו דתיים. טוב? אז זה השאלה. אתה אומר, אתה שונא את אלוקים? אני לא מכיר את אלוקים, איך אני אשנא אותו? אני מכיר את הנציגים שלו עלי האדמות, ואם זה אתם, אין לי חלק איתכם. אני לא רוצה לראות אתכם. אתם ממאיסים את הדת עליי. למה? כי כנראה אנחנו מתנהגים בצורה כזאת שאנחנו שומרים לעצמנו רק את אלוקים. אמר את זה רבי עקיבא, לא אני. מי יתן לי תלמיד חכם באנשיכנו כחמור. למה הוא רוצה לנשוך כחמור? שומר את העצם. נכון? למה? אומר רבי עקיבא, אני בן 40 עם הארץ. איך זה יכול להיות? אתם הדתיים, למה לא יוצאים לבוא להחזיר אותי בתשובה? מה, אני לא בן אדם? אלא מהי? אלוקים זו מציאות שמגיפה את כל הכדור. אם אתה טוען להיות הבן של אלוקים, או עובד אלוקים, אתה אמור להכיל גם אותי. אבא שאומר, אני רק את הילדים הדתיים אוהב ונותן להם לאכול ולשתות. ילד שיוצא נגדי ומורד בי ומורד באלוקים, אני לא אתן לו לאכול, שימות ברעב. זה אבא נורמלי? אבל הוא צודק. תודה רבה. יוצא אבשלום נגד דוד המלך ורוצה להרוג את המלך. מה אומר דוד המלך? לאט לי בנער באבשלום, לא לפגוע בו, לא להרוג אותו. לא הבנתי מה אתה אומר. הוא משפיל אותך, הוא מבזה אותך, הוא לקח את הארמון, חוץ מהכבוד הוא שכב עם הפילגשים לעיני כל העם, פרס סדין ונכנס פנימה. כשדוד חוזר למלכותו אחרי הריגתו של אבשלום, הוא נותן להם מקום לאותם פילגשים, אי אפשר לעשות כלום. הם אסורות לכל אדם. עד יום אותה נשארו ככה. מה זה פשוט? אבשלום עשה נזק חמור. מה דוד אומר? מה זה קשור אליו? זה העסק שלי עם אלוקים, הוא רק רצועה ביד שלי להלקות אותי. דוד המלך, ככה מתנהגים? תגרש אותו, תן לו מנה אחת אפיים, אומר דוד המלך, מה פתאום? אדון אפרים, זה אבא אמיתי. זה מלך המשיח שיכול להכיל את הקטן ביותר ולגאול אותו ואת הגדול ביותר ולגאול אותו. אז אני אגיד לכבודו, אם ביקשו ממני להיות הרב הראשי לישראל ולא ביקשו, תירגע, הייתי מלחץ. איך אני יכול לעשות עכשיו איחוד גדול בכל העם? לא ביקשו ממני, תודה לאל שלא ביקשו. אני צריך כרגע לעשות את זה בתוך הבית שלי. להכיל את אשתי. אדם צריך להכיל את אשתו, את בניו, את בנותיו, נכדיו, נכדותיו. כמה בתים הילדים שלהם לא רוצים ללכת בדרך של ההורים, וזה לא משנה הסיבה. הם לא רוצים. ועומדים ההורים ואומרים, אתה לא רוצה, אין כניסה לבית. אתה רוצה להיכנס, תוריד הג'ינס, תוריד החולצה המקושקשת הזו, שים חזרה שחור לבן, תכנס. קורה או לא קורה? ההפך גם בהפך. תגיד לי מה זה ההפך שאני אדע. ההפך שהחילונים לא עלינו, הם אומרים לא עלינו, שהילד זה חוזר בתשובה, הם לא מקבלים אותי. מצוין, אין לי בעיה. בסדר, אבל זה אותו דבר. מעולה, אבל הם לא באים לשיעור.
היו באים, הייתי אומר להם אותו דבר בדיוק. דמוקרטיה זה גם חופש דת. אין בעיה, הייתי אומר להם. אבל הם לא באים, בינתיים בוא נדבר איפה שנותנים לנו. בתי כנסיות. יושבים בינינו אנשים שלא מוכנים לקבל את הילדה. כי היא לא מוכנה ללכת עם גרביים. זה פרצה חמורה בצניעות, נכון? אין לי מנדט על הדת לוותר על צניעות. אומר דוד המלך, תכיל את הבן שלך. תכיל אותו למרות שהוא עושה נגדך. ותחליט טוב למה באמת אכפת לך שהוא לא הולך שחור לבן. כי מציק לאלוקים, אלוקים ציווה בתורה שחור לבן? או כי מציק לך שרואים את הבן שלך הולך פתאום עם קוצים ועגלים ופירסינג בגבה ואיזה ג'ינסים משופשפים ואיזה דמות של פנקיסט, זה מפריע לך. יגידו, הזאת נעמי? איך ביציק? העגל הזה יצא ממך? ככה אתה מפחד שיגידו. אתה לא באמת חושב על אלוקים, כי אם כן, עוד לפני שהבן הזה סתם מהדרך, אתה היית בוכה בכי תמרורים על שאר הבנים שיוצאים, הם גם הבנים של השם, למה לא בכית עליהם? למה לא ישבת עליהם בתענית? לא מפריע לך, לא מפריע לך שלא שומרי תורה ומצוות. שלא הגיע לי ב-400 שלי. לכן הגבול הוא מאוד ברור. תתעסק ב-400 שלך, תבשור נפש. לכבוד אלוקים, לא לכבוד הכבוד שלי. לא לכבוד השם שלי בבית הכנסת, שיגידו וואו. לא, לא. הלכתי פעם ליהודי, אברך. אני לא יודע אם הוא הגיע לגדר תלמיד חכם, קשה בדור שלנו להגיע לגדר הזה, שואלים אותו דבר הלכה בכל מקום ויודע לענות. הלכתי אליו לאיזה עניין, עליתי במעלית, יצאתי מהמעלית, יש מזרון, שוכב עליו בן אדם. הוא קפץ, אני נפתח המעלית, יצאתי. אמר לי, שלום הרב. אמרתי לו, מה אתה עושה בחוץ? חשבתי, סילקו אותה מהבית, הוצאה לפועל. הוא אומר לו, אבא לא נותן לי להיכנס בגלל שאני לא שם שחור לבן. הוא שוכב בחוץ, לידו ערימה של בגדים, זרק לו את כל הבגדים מהארון, כך. ופה אתה לא נכנס, רוצה אוכל? מוצאים לו החוצה, כמו כלב למלונה. אני שואל, תגיד לי, הוא יאהב את הדת או ישנא את הדת? ובלי להיות חילוני. אתה מדבר על מי שגדל רחוק בחיים שלו, לא טעם טעמה של שבת? אוכל כשר הוא לא אוכל. מאיפה בדיוק יבוא לו אהבה לרוחניות, אהבה לאלוקים? קל לנו לשבת מהצד ולהגיד, תקשיב, ביום הקדוש. שבת יותר קדושה, למה אתה לא נחרד? שבת סקילה, כיפור קראת. רק זה עבודה טובה של האיש עיתי. אתה מכיר את האיש עיתי? העיתונאי. אלופים לבוא לקחת עכשיו נמל ולעשות אותו גמל. זה הדרך שלהם. אנחנו לא מאמינים לשטויות האלו. אני יודע דבר אחד. צא לשטח. ותראה, כשאתה מדבר עם יהודי על אלוקי, אומר, אני אין לי כלום איתו, אני לא נגדו. אני נגד מי שמייצג אותו ומחלל שם שמיים, כגון שאתה נקרא שומר תורה ומצוות. אתה הולך עם רבנים, אתה קם שחרית, מנחה ערבית במניין, שם רשי ורבנו תם, ועושה מעשים מגונים בבת. מה אתה אומר עליו? לתלות אותו בכיכר המדינה או לא? כן. מה אתה אומר? לא, אני שואל, כללית, מה אתה אומר? אתה הרי מייצג את אלוקים. מי שמייצג את אלוקים עושה מעשה, פוגע בחסרי ישע, זה הבת שלך. הבנת? הוא דוגמה קטנה. היא נגמרה גם, השם יאכל. ברור. מה זה עוד לא דיברנו. ושתופסים אותו שהוא גונב ומועל, ומה הוא אומר? מצווה לגנוב מהמדינה. חכם יעקב, לא היה כמו מי שאמר את ההלכה הזאת, אבל תמיד היה מוסיף משפט. בתנאי שלא יתפסו אותך לעולם, בשום אופן. שלא יהיה חילול, השם, זה לא מתכפר עד המוות. עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. פתאום מוציאים שהוא גונב מאיזה כבל חשמל לבית שלו, או לאיזה מוסד, הוא מכלל לו תלמוד תורה מותר.
אז איך אנחנו נאהב אתכם? אתם לא אמורים להיות הכי ישרים בעולם, הכי ישרים, אתם מייצגים את אלוקים, זה הכי ישר שיש. ודאי. כשנפלו טילים, רב חיים קניבסקי אמר צריך להתחזק בלימוד תורה. למה? תגיד לרמת גנים שיתחילו לשמור שבת. רב חיים, מה אתה אומר אנחנו? מה זה קשור אלינו? אמר משפחה, יש ילד אחד מסכן, יצא לו בסדר בשכל. הילדים השתוללו, שברו קד. אמא כועסת, הולכת לכולם, אני אשאל אותם חוץ מהילד לא בסדר. למה? כי הוא לא בסדר, אין לו דעת. אתה בא לבקש ממישהו שאין לו דעת רוחנית בכלל, כי הוא לא למד שייתן נקודה אחראית על מה? על מה שהוא לא יודע. מצוין. בורא העולם החליט להוליד אותו משפחה של ניצולי שואה, שלמדו אותו אין אלוקים. כי אנחנו ראינו בשואה איך שורפים את הסבא שלך, בסבתא שלך, ואת כל האחים, ואם הוא לא שמר עליהם אין אלוקים. וככה מגדלים אותו, מגיל אפס. מגיל אפס. אז מה אתה רוצה שהוא? פתאום יקום יגיד יש אלוקים. אדוני הוא האלוהים. כן, ככה הוא יגיד. לא יודע אם אתה מכיר, אבל ביידיש אומרים בוחרף אל מישמיש. ככה אומרים עותק. לא יהיה, לא יהיה. ועוד הם מקבלים ניכור מאיתנו. על מה אתה מדבר? איזה סיכוי יש לאדם כזה? ואני אתכה יותר מזה, זה שאתה קורא פתאום ניסים, קוראים ניסים, יש גם בדור שלנו ניסים. יש איזה זמר אחד, לא נעים להגיד למה הבן של דוד אופו, אולי הוא מכיר אותו. קוראים לו אביב גפן. שמעת עליו? יופי. הוא הלך להופיע באחד ההתנחלויות. אמר, אני באתי לפה עם מסר. רוצה להגיד לכם, לימדו אותי כל החיים לשנוא אתכם. באתי לומר לכם, אני אוהב אתכם. באתי להופיע בפניכם כי אני אוהב אתכם. גידלו אותי טעות, שנים הרעילו אותי נגד הדת, נגד הדתיים, נגד כולכם. זה נקרא חיית המתים, אתה יודע? עכשיו, מה תגיד? תקשיב, אולי הוא מסית, אסור לפתוח בזכות למסית, אולי הוא עושה טריק שיווקי והוא בכלל רוצה להישאר על הבמה, אולי הוא מהטל בנו, משתה בנו, למה? למה לא יותר פשוט לומר שאלוקים הוא כל כך אינסופי שהוא נותן טהור מתאמה? זה חידוש. החוכמה לא לחסל את הגויים, אלא והלכו גויים לאורך. עכשיו בוא נעשה בן בנו של קל וחומר בלי להיות למדנים גדולים. אם ככה על הגויים שהם לא בני הקדוש ברוך הוא, אנחנו יאמר לנו בני אל חי. החוכמה לקחת את כל מי שלא שומר תורה ומצוות, ומה לגרום לו? שישמור תורה ומצוות. אדון אפרים עושה את זה. הוא קורא לאנשים שלא שומרים כלום. בן אדם שמספר לו שהוא הולך למועדון, אז למה אני אבוא לשיעור? אמר לו, תבוא לשיעור ואחרי זה תלך למועדון. אמת או שקר? אמת. הוא פה איתנו. אם הוא מסוגל, גם אנחנו מסוגלים. תאר לך שמקום לשמוע חדשות, כל אחד מהנוכחים הקדושים פה, שם ישמור אתכם, לוקח אדם שלא שומר תורה ומצוות, ועובד עליו להגיע רק שיעור אחד. שיעור הבא, היה פה 100 איש, עוד שבועיים 200, ועוד חודש אנחנו עוברים לאולם גדול, שמכיל 500 איש. ועוד חודשיים כבר צריך לקחת את בלומפילד, אני יודע מה צריך לקחת. את טדי. אין מקום, כי כל דתי דואג לאחיו החילוני. מה אתה אומר? במקום זה החילונים עושים עבודה נהדרת, אבל העיתונאים שבהם ומצליחים להנציח שטויות. במקום לדבר על לא יודע כמה, נניח 200 אלף הפגינו, אני אפילו לא יודע כמה. 20 אלף כמה הפגינו? מה שאמרת שעשו נגד אקטיבי, אלק, כמה? 2,000? 200? 200? 40-50? אני מדבר איתך על מיליונים של יהודים שצמו. בוא נדבר עליהם. על זה בוא נדבר. על היופי, הפאר וההדר בעם ישראל. אתה מסתכל על קומץ?
הם בטלים במיעוטם, אבל זה דרכו של היצר. לכן מגיע עכשיו חג סוכות, לאחד את כולנו תחת סוכה אחת. כולנו בני איש אחד אנחנו. לא צריך להתבלבל הרבה. הלכנו ברחוב, היום שאמר לי, תראה, לא מתביישת, כבר הולכת פרוץ. אמרתי לו, חוץ ממנה שראית, לא משנה באיזה כיוון, תסתכל שמאלה, תראה, כולם צנועות, איך ראית רק את זו? תדע לך שהיא במוצאי כיפור התנקתה נקייה מכל העוונות, טהורה. אין לה שלושה ימים של לכלוך, כלום. כבר שלחת אותה לגיהנום, למה? אבל לימדו אותנו ככה, להסתכל על החסר, וזה בעיה. איפה? זה היה בתוך בית כנסת? איפה עושים? כלומר, יורדים מלא מלא אנשים, 2,000 איש, עושים נעילה. ואז כמו אנשים, חילונים, שתבח שמו השם. אני אבקש שיקחו אותי שם בכיפור הבא. אתה צוחק? אני לא יכול ללכת, אין בעיה. מה יהיה נגשמלך? אני אשלח אותך לשם, דון אפרים. אתה תהיה אצלנו, אני אלך שם. אתה יודע מה זה שהאדם שכל החיים שלו מסכן, חילל שבת, אחר החזירים, פתאום הוא צועק, קראתי בכל לב, אתה יודע מה זה? מה זה עושה בשמיים? ענני השם חוקך יצורה. הלוואי. הלוואי, שם אין התנגדות, צריך לשלוח כוח מתנגד. כי אז אתה, אז אתה יכול לחבק יותר. אני אנסה, אני אנסה, אני אנסה. אני אנסה, בלי נדר. אז זה אברהם. אברהם מידתו חסד קודם כל, אז מחר בערב לבקש מהשם שיהיה לי את הכוח לעשות חסד אפילו עם הרחוקים. אחרי זה יצחק אבינו בלילה השני מידתו גבורה, מה צריך לבקש מהשם? שיהיה לא להיות קמצן בממוני וטרן במון אחרים, לא לשלוח את העיניים איפה שאסור לו, לדבר לשון הרע, שם רע, רכילות, לצנות, שקר, חנופה וכן הלאה. זה יצחק מידתו גבורה. יום שלישי יעקב אבינו מידתו תפארת. החכם של המקום הזה אמרה דעתרה לנצח, הוא אמרה דעתרה, אדם נפטר בה, אומר תפארת שבתפארת. תפארת זה תורה, תורה שבתורה. חם יעקב היה חפצה של תורה, כלום לא היה, אתה חותך לו את היד, יוצא משם אותיות חוץ מהכבוד, כולו תורה. לבקש בלילה השלישי כשאתה אוכל פת, אתה בסוכה, תבקש מאלוקים, תזכה אותי לתורה. לא רק שניים מקרא באחד תרגום, שזה מרן כתב ברש פאי באורח חיים, חייב אדם להשלים הפרק. לא, לא. תן בי תורה, אני רוצה. אז זה משה רבנו. יעקב. אז משה מה הוא? שמעתי מרבותינו שמשה רבנו עמוד התפילה. משהו פלא. כתוב שכל אדם שכועס, אם חכם הוא חוכמתו מסתלקת, ואם נביא נבואתו מסתלקת. ומשה רבנו נקרא עמוד התפילה, שהוא היה קצרן הכי גדול אל נערף הנהלה, והוא היה המעריך הכי גדול תקטו תפילות להיכנס לארץ. וארבעים יום וארבעים לילה אשר התנפלתי, מי מסוגל להתפלל ארבעים יום? אז בלילה של משה רבנו להתפלל להשם, לזכות כלשון הזוהר בברתה דמלכה, הבת של המלך, זו התפילה, כך כתוב. להיות בעל תפילה זה עבודה קשה. ובלילה החמישי אהרון הכהן לזכות להיות אוהב ישראל, לאהוב את מי ששונה ממני. דומה לי חוכמה לאהוב את מי שלא בא, הוא לא כמוך, הוא ההפך הגמור, ואתה אוהב אותו כי הוא יהודי, הוא הבן של השם. אז זה אהרון הכהן. ויוסף מצליח לנה לבקש, מה זה יסוד? להיות קודש קודשים, עיניים קדושות, אוזניים קדושות, אף קדוש, פה קדוש, ברית קודש, ברזל. ברזל.
אמר לי יהודי בן 86, נכון אני גיבור, כל המועדונים פתוחים אני לא הולך. עוד לו קודם כל אשריך, צריך לעודד אותו, הוא חיפש פידבק. אבל אם היה אומר לי את זה מישהו 70 שנה יותר צעיר, בן 16, אז אני אגיד לו כל הכבוד. נכון שגם בן 86 שלא עושה עבירות יקבל אצל השם שכר, אבל יש מקומות שגם לא יתוכל להיכנס, מה אתה אומר לי? אם יש 86 הוא מגיע עם המקל שלו, הוא אומר בכבוד, תפתחו לי. מי יפתח לך אדוני, התבלבלת, פה כניסה למועדון, בית אבות זה שם. מה אתה מדבר? מועדון קשישים תלך. שתבש. אבל כן, אם הוא הולך בחוף שומר את העיניים, כן. מידתו של יוסף לבקש מהשם להיות צדיק יסוד עולם. אחרון דוד המלך. מה היופי של דוד המלך? מה היה לו? אם התפילה נתנו למשה, והתורה אצל יעקב, ואהבת ישראל אצל אהרון, והקדושה אצל יוסף, חסד אצל אברהם, וגבורה אצל יצחק, מה נשאר לדוד המלך? מה זה מלכות? דוד מידתו מלכות, מה זה? מלכות לטלה מגרמה כלום. דוד המלך הרגיש את עצמו ואנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזויה. מה זה חרפת אדם? כשההורה מכועס על הבן, הוא לא בושה וחרפה איך שאתה מתנהג. טוב, הוא עוד לא אומר לו חרפת אדם. אבל זה מה שדוד המלך הרגיש. נניח שאחד מאיתנו מגיע לבית ואשתו אומרת לו בוא לפה, בוא, אתה יודע, אתה חרפת אדם ובזוי עם. מה הוא אומר לה? אשרייך שהשווית אותי לדוד המלך עליו השלום. כן? מה פתאום? למה כסח? מה? השוותה אותו לדוד המלך. חן למור הוא יגיד לה, אה? דוד המלך לא הרגיש את עצמו כלום בעולם. מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי, קנאת ביתך, חלתני, כן. אדם שזכה לביטול אמיתי, הוא מראה את המלכות של השם בעולם. רק מה שהשם רוצה זה מה שיהיה. במידתו של דוד המלך אנחנו נכנסים לחותם השני, ללא שען הרבה. אומרים לאלוקים, תעזור לי להתבטל למה שאתה רוצה. האישה הזו, הילדים האלו, הפרנסה הזו, השכן הזה, זה שמתלונן, ההוא שמלשין, זה שמציק. זה הרצון שלך? מקבל. זה נקרא מלכות, כי אז מתגלית מלכותו של השם בעולם. כשאדם יש לו ישות, הוא חוצץ, הוא מחליט מה יהיה. הוא לא זוכה לטעום את המלכות של השם. כל לילה בסוכה להפוך את זה לעבודת השם, לשמוח כי זה העיקר של סוכות, לאכול טוב, לשתות טוב, מה צריך לאכול כדי לשמוח? בשר, בקר, לא לכבות המנגל, שידלו כל הזמן. החבית של היין פתוחה כל הזמן. אוכלים, שותים, שמחים, מדברים דברי תורה, שרים שירים, להבין נגנים טובים, בוזוקי ועוד וכינור, כמו שצריך, לשמוח, שמחת בית השואבה. ויש בכל המועד דבר נפלא שנקרא ברכת כהנים. כבודו הולך. מה זה ברכת כהנים הזה? כבודו הולך. מגיעים שם, אני לא יודע כמה, מאות, אולי אלפים. לא, אנשים, עשרות, וגם הכהנים. כמה מאות, אולי יותר. מתי? יום שני ורביעי. שני ורביעי. ברוך השם. אז פעם שמעתי מחכם יעקב עצמו, הוא עליו השלום, הוא סיפר על רב היי גאון, שהיו עולים להר הזיתים במועד, והיו מקיפים. פעם אחת אחד התלמידים ראה את רב היי גאון, שהוא מחייך, היה צוחק. שעה שהקיפו. אמר לו רבנו תורה הביא ללמוד אני צריך, למה כבודו צחק? אמר לו תראה כולם הולכים ככה, אני הולך לבד, למה אני הולך לבד? לא יודע, רבנו לא נותן שיתקרבו אליו, אז אנחנו נותנים לו את הספייס שלו, זה נקרא בימינו, מרחב.
אמר לו, דע לך שאליהו הנביא הולך לידי, מי שלא ראוי יכול להינזק. אז הולכים שם כל הכהנים ראשונים, לבושים יפודי בד, אין בית מקדש, כולם רוקדים ושמחים, וכל הקהל הולך מאחורה, ואני בתווך. אליהו הנביא בא ואומר לי, תראה, מכל הכהנים שיש שם, אין אחד כהן אמיתי. זרע אהרון הכהן, רק אחד בסוף שהולך חיגר ברגל אחת, הוא כהן אמיתי. אמר, שחקתי, כמה אנחנו לא יודעים בגלות, ולא יודעים מי כהן מי לא. אמר חכם יעקב, כשהולכים לברכת כהנים בכותל, מגיעים כל מי שהוא כהן. מהם, מי שנודע שהוא כהן, מכל המשפחה שלו, כהנה למשל. כהן, כהניין. יש, משפחה דווק. מה עם טוויל? טוויל. וכן הלאה. הם מגיעים, אומר לך, תקשיב, יש לי מסורת. אתה מגיע יום יום לבית הכנסת, יש כהנים נושאים כפיהם ברכה. למה? הם כהני החזקה, נותנים להם לעלות לתורה הראשונים, לפתוח ראשונים בברכה, ודאי. אבל אנחנו לא יודעים בוודאות, גם הם לא יודעים בוודאות. יבוא משיח צדקנו, יכול להיות שאומר, לא, אתה לא כהן. אמרתי אחד אצלנו בבית הכנסת, חכם יוסף, בן 80 עד 120, אמרתי לו, חכם יוסף כהן, אתה... יבוא משיח צדקנו, נקווה שאתה כהן. אם לא, אתה מחזיר לי חי שקלים כפול כל עלייה שעליתי אותך כהן בחינם. הרבה כסף אתה חייב. אם אתה כהן אמיתי, ניתן לך זרוע לחיי, עם כיבה, נפנק אותך. נבוא לבית המקדש, יש לנו הרבה קורבנות להביא. אז כשאתה מגיע לכותל, מגיעים לשם מאות כהנים, בוודאי שיש בתוכם כמה שהם כהנים אמיתיים. ואז אתה זוכה לברכת כהנים אמיתית, שמי שיראה מה כתוב על ברכת כהנים משתומם, איזה ברכה יש שם. אז אנחנו צריכים רק לשכנע את חכם יעקב שיגיע לשם על הכותל עם ברכת כהנים. למה? כי אמר הדעת רפו, אמר לו, אתה כהן אמיתי. אני מעיד שאתה כהן אמיתי. ככה עד, נכון? בבקשה. הנה עדות. הוא נמצא לידינו. הוא לכותל. לא זמן אני מברך אותך, מה אני צריך לדעת לכותל לברך אותך? מה איתנו? מדוע מבורך ועומד. אמן, חן למור. אז זה כדאי, זה ברכת כהנים. ברוך השם. זיכה אותנו השם, יש הר הבית בידינו, חבוד, בואו ננצל את זה לדבר טוב. כמו מאמץ הליכות שעושים בליל ערב כיפור, כמו ברכת כהנים, גם אתה זוכה לעלות הרגל, הרב אלישיב עליו השלום היה עולה כל בוקר בכל המועד, יורד מהרכב, נוטל לולב, חוזר חזרה, הולך לבית להתפלל, עלייה לרגל, להשתדל ולא לשכוח להיות בשמחה תמיד, והשם יתברך ייתן לכולם חג שמח, בשורות טובות, זכה לגאולה שלמה מהרה.